רקב של מישהו. אוקיי. חשבתי לכבוד הימים האלה נדבר על אהבה, על מידת האהבה, כי אנחנו בימים שבאים לתקן את שנאת החינם, אז אולי שווה לדבר על אהבה, ואז ממילא גם אולי על אהבת חינם. מקובל, בסדר? אפשר? אוקיי. אז גם נדמה לי שיש מקורות אצל הרב על אהבה, נכון? ככה כמדומני. אני לא שומעים את הרב. אבל בינתיים אני אדבר בלי מקורות. מה? אני בודק, אני מחפש ב... אוקיי. בינתיים אני אדבר בלי מקורות. בסדר? אולי אפילו רגע במבט קצת יותר מקיף שקשור לימים האלה, לתשעת הימים, שלושת השבועות, חורבן בהקשר של שנאת חינם. אני הייתי אומר ככה, שמעגלי תיקון שנאת החינם או מעגלי אהבת החינם, אני חושב הם חמישה מעגלים בגדול, ככה הייתי מגדיר את זה. נלך מהמעגל הכי רחוק, כשאני אומר הכי רחוק זה גם במובן מסוים, הוא גם יתוקן בקצה, כלומר הוא תכלית התיקון בסוף, וזה בעצם אהבת החינם שקשורה לכלל האנושות. אולי אני אקריא לכם משפט רגע. הרב, לא מצאתי שם בקבצים שהרב שלח, לא, לא, אין אהבה שם, אולי הרב רוצה לשאול. אין אהבה, אין אהבה. מה לעשות? יש סיכוי לאהבה, אבל אין אהבה. וואה, אז נדבר בעל פה, אבל כשאני אצטרך את המקורות, אני יוציא משלי פשוט, בסדר? בסדר גמור. בוא נתחיל, הרי אי אפשר לדעת לאן נתגלגל. אני מקריא רגע ממידות הראייה, מי שלא מכיר, הרב קוק יש ספר על מידות, הוא נמצא בתוך הספר הזה, החמישייה הזאת, יש ספר שנקרא מוסר אביך, שהוא מדבר באופן כללי על מידות, אבל לצידו יש ספר פרטני על מידות, והספר הזה פותח באהבה, וכשהרב קוק מדבר על אהבה, הוא פותח בשני משפטים, משפט אחד קצר, משפט קצת יותר ארוך, המשפט הקצר אומר, האהבה צריכה להיות מלאה בלב לכל. כלומר, הבסיס הוא שאנחנו מלאי אהבה. זה הבסיס. משם זה מתחיל. למי? להכל. זה הבסיס. בוא נראה רגע את המשפט השני. המשפט השני אומר, אהבת כל המעשים כולם היא קודמת לכל. כלומר בעצם קודם כל אני אוהב את כל המעשים, כל המעשים פירושו של דבר, כל הבריות שהקדוש ברוך הוא ברא. זה אומר אפילו מעבר למעגל של בני אדם, זה אומר בעלי חיים, זה אומר את הצומח, את הדומם, את הבריאה כולה. כל המעשים, כל מה שהקדוש ברוך הוא עשה בעולם, כל הברואים, בסדר? הם בני, הם מבחינתי, אני אוהב אותם. זה קודם כל הבסיס. למה? כי אם אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אז אתה אוהב את מה שהוא ברא. יש המון אנשים בעולם שמאוהבים בקדוש ברוך הוא ולא סובלים את בני האדם שהוא ברא. פשוט לא סובלים אותם. לפעמים בגלל שהם אוהבים את הקדוש ברוך הוא להבנתם, הם לא סובלים את הבני האדם. כי אומרים איזה בני האדם אלה? זה בני האדם? זה... ואז נוצר איזה אבסורד כזה, וכמו שאתה תגיד למישהו, תקשיב, אני מת עליך, הילדים שלך לא סובל אותם, אז אתה לא מת עליי, אתה לא מת עליי, זה לא ככה. אומר הרב קוק, אהבת כל המעשים כולם היא קודמת לכל. כלומר, קודם כל יש לי אהבה כלפי העולם שהקדוש ברוך הוא ברא. אחר כך, אהבת כל האדם. עכשיו אנחנו מסתמצמים במעגלים, מאהבת הבריאה, באופן יותר הדוק, אהבת כל האנושות. כל האנושות. כן? כלומר, זאת אמירה טוטלית כזאת. כל האנושות זה כולל איראנים.
יכול להיות שאני אצטרך להילחם איתם, אבל בבסיס אני לא שונא אותם. אחר כך אהבת כל האדם, אחריה אהבת ישראל, שהיא כוללת הכל, שעתידים ישראל לתקן את כל המעשים כולם. זאת אמירה מאוד חשובה. אנחנו לא אוהבים את עם ישראל כי זאת אהבה לאומנית כזאת, אהבה פשיסטית, אהבה שמתעסקת בזה הקבוצת השתייכות שלי, אני אוהב אותה, לא אוהב את האחרים. לא, אהבת ישראל היא אהבה לעולם. כי יש לנו הבנה שכשעם ישראל יגיע ליהודו האמוני, הערכי, החברתי, הוא יהיה באמת משהו שיביא ברכה לעולם כולו. יש ביטוי כזה של הרב קוק, שאילו הגויים היו יודעים מה יקרה עם עם ישראל כשהוא יגיע למה שהוא יגיע, הם היו עוזרים לנו, הם לא נלחמים בנו, כי אנחנו בסוף בשביל כולם, אנחנו באמת לא באהבה אגואיסטית או לאומנית, זה לא הסיפור שלנו. אז עוד פעם, אחרי אהבת ישראל, שהיא כוללת הכל, שעתידים ישראל לתקן את כל המעשים, אז אם אכפת לך מהכל, אכפת לך מעם ישראל, אכפת לך מעם ישראל, ממילא אכפת לך מהכל. וכל האהבות אלה, הן אהבות מעשיות. עושה פה הרב קוק הבחנה מאוד חשובה, אני מרגיש שבתקופה שלנו היא הופכת להיות חשובה שבעתיים, בין אהבות נפשיות לאהבות מעשיות. במקום אחר, אני אגדיר את הדבר הזה, במקום אחר, הרב קוק עושה חלוקה בין אהבה רומנטית לבין אהבת אמת. אהבה רומנטית נמצאת בהרבה מרחבים של החיים, אבל היא איננה באמת באמת אהבה, משלחות של אהבה. כמו למשל, יש נגיד תפילה רומנטית. מה זה תפילה רומנטית? תפילה רומנטית זה עומד בן אדם בתפילה, והוא חווה באופן חווייתי, חוויה נורא גדולה של תפילה. כאילו, הוא קופץ, הוא עושה תנועות, הוא זה, הוא זה, הוא ככה, כולו באורות. תעצור אותו שנייה ותגיד לו, מה אמרת עכשיו? במילים של התפילה, מה ביקשת עכשיו? הרבה פעמים הוא בכלל לא יודע מה הוא ביקש עכשיו. הוא לא שם לב, הוא רק היה באקסטזה, בחוויה. יש את זה בהרבה תחומים, נגיד. נגיד כשהייתי במילואים בדרום הר חברון, אז בארבע אחר הצהריים הוציאו את כל הג'יפים לצמתים המרכזיים לזה. וגם זה היה באחת וחצי בצהריים. אני מקווה שאני עכשיו לא מוסר מידע לאויב. אז כן, זה היה כך. שאלתי את אחד המפקדים, תסביר לי רק מה הלוגיקה, מה הלוגיקה? כי הרי הרבה יותר יעיל, במקום לשים ג'יפ גלוי לכל העמים באיזשהו מקום, הרבה יותר יעיל לעשות פה מחסום פתע, שם מחסום פתע, הרבה יותר יעיל. למה כאילו, וארבע פתאום תוקים מלא ג'יפים ועומדים? אז הוא אמר לי, שהוא גם שאל את השאלה הזאת, הסבירו לו מלמעלה, שזה בשביל לתת תחושת ביטחון לאזרחים, כי זה שעות שיוצאים מהבתי ספר או מהעבודה או מהזה, נותנים תחושת ביטחון. שאלתי אותו, זה נותן גם ביטחון או תחושת ביטחון? הוא אומר, לא, זה הרבה פחות טוב מבחינת ביטחון, אבל זה נותן תחושת ביטחון. תחושת ביטחון זה הרומנטיקה של הביטחון. כלומר, זה לא באמת ביטחון, אבל זה חוויה, כאילו יש ביטחון. כאילו אם לא היו ג'יפים פרוסים, אז יגידו, איפה הצבא? הצבא לא עושה כלום, אז הם יצרים אווירה. אותו דבר בתפילה, אותו דבר בזוגיות. יש אנשים שהם רומנטיקנים. הם לא אנשי אהבה, הם אנשי רומנטיקה של אהבה. כלומר, אשתו תעמוד ליד הכיור של השטיפת כלים, והוא יקריא לשיר שהוא כתב הבוקר, בכבודה. אהובתי, תמתי, יחידתי, איך אוכל להביע כל אהבתי אלייך? את האינסוף, את ה... קיצור, נותן לה זה, כותב לה, הנה מסע, הוא נמס, הוא מתרגש, הוא זה, אבל היא שוטפת את הכלים לבד. והוא אומר לה, או בסוף השיר, הוא עושה פיעוק כזה גדול,
הבאתי כל כך הרבה על השיר הזה מהבוקר, אני חייב לישון קצת. אני חייב לישון קצת. כלומר, יש פה חוויית אהבה שאין בה אהבה. זה קיצוני להגיד אין בה אהבה. יש בה חוויית אהבה. הוא בטח גם מרגיש אהבה, אבל הביטוי, השלכות של אהבה לא קיימות. יש אנשים שהם דתיים ככה, שיש להם רומנטיקה אמונית, יש להם רומנטיקה של שייכות, אבל אין מחויבות, אין את ההיבט המעשי של הדבר הזה. וזה מה שהוא כותב פה. כותב, כל... יכול להיות הפוך גם? לא שמעתי טוב, יכול להיות? הפוך? זאת אומרת שיש את המעשיות, אבל... יש את המעשיות, אבל אין את, את האהבה, את הרומנטיקה ודאי, כביכול. ודאי, ודאי. זה מה שכתוב, שמיום שחרב בית המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא דלת אמות של הלכה. כלומר, במידה רבה איבדנו את, את הצד הפנימי של הקשר. את עוצמת הקשר, אני מדבר על הגלות, היום זה חוזר וקצת מתהפך לו, אבל כאילו את הצד הפנימי של הקשר הוא הלך לאיבוד ונשארה הפרקטית. יש המון, המון זוגות שהם נשואים בדלת אמות של הלכה, שככה הם נשואים. הוא עושה את המחויבות שלו, היא עושה את המחויבות שלה, כלומר זה אהבה חוקית כזאת, שומרים על החוקים, אבל אנחנו יודעים, יש משפט אומרים בישיבות, שמי שמנהל זוגיות על פי מסכת כתובות, סופו לקיים מסכת גיטין. כן? כלומר, מסכת כתובות היא מגדירה את הפרקטיקה. היא מגדירה את הפרקטיקה. אתה יוצא מהבית, אתה משאיר לאשתך, אתה נוסע לחול לשבועיים, אתה משאיר לאשתך שתי ארוחות ליום חול, שלוש ארוחות לשבת, כל ארוחה מכילה כך וכך, 50 זוז לקנות נעליים, אם תקלקלו לה, עוד עשר, כאילו כזה. עכשיו אתה חוקי לגמרי, אתה לפי החוק, אבל אתה תגיע לרבנות, כי אי אפשר לנהל זוגיות באהבה מעשית, אבל האם יש אנשים שהם חיים במחויבויות המעשיות והלב לא נמצא שם? ברור, זה בדיוק כל מה שהנביאים כל הזמן צועקים, רחמה, כן, או מה שחזל אומרים, רחמנה לי בבית, למה ירוב זבחיכם, אומר השם, למה זה, אל תתעסקו איתי בפרקטיקה, אני רוצה את הלב. אבל גם מה שהרב קוק פה מטריע זה כנגד ההפך. אל תביא לי רק את הלב, אני יהודי בלב. אל תביא לי רק את הלב, כי לב בלי גוף זה רעיון מופשט שאין לו אחיזה בתוך המציאות שלנו. כאילו הייתי מגדיר ככה, מה יותר חשוב, האהבה שבלב או האהבה שבמעשים, האהבה שבלב. אבל אנחנו בעולם של מעשה, ולכן אהבה שבלב שלא עוברת, לא בוקעת דרך המעשים, היא מספרת על אהבה קלושה, זה אהבה רגשית. נגיד את זה בצורה יותר מדויקת, אבל כשאני אעלה את הדף המקורות, אנחנו נגלה את זה קצת בצורה יותר בהירה, בצורה יותר מדויקת הייתי אומר כך, שאהבה רומנטית היא הרבה פעמים, בגלל שהיא נורא חווייתית כזאת, היא שקיעה של אדם בתוך עצמו. אני, כיף לי החוויה הזאת, כיף לי ההרגשה הזאת, כיף לי להיות אהוב, כיף לי לומר מילות אהבה, אבל בעצם זה אהבה מאוד אגוצנטרית, היא מאוד תקועה בתוך עצמו. מה זה האיש ההוא ששר לאשתו שיר אהבה, אבל הוא לא תורח לשטוף את הכלים או במקומה? מה זה הדבר הזה? זה אומר, אני מאוד מאוד זקוק לחוויית ההתאהבות, לתחושה הזאת שעוטפת אותי, אבל האהבה מעשית היא עשייה החוצה, היא הוצאה החוצה של כוח, היא לא קבלה פנימה, וזה משנה דרמטית את העניין, בסדר? כל דבר שהוא, בכלל, באופן כללי, כל חוויה רוחנית, שהיא שקיעה של אדם בתוך משהו שאני מקבל, בדרך כלל זה נכנס לאיזשהו מעגל סגור והוא מייצר חלל. יצא לי להעביר בבית המדרש בכפר סבא, באמת זה גם ביוטיוב, שני שיעורים על השורש הרוחני של ההתמכרויות. למה אנשים לוקחים סמים? למה אנשים מכורים לכל מיני דברים? למה, מה המקום הזה? אז
במילה דיברנו על זה ש... שבעצם התמכרות נגיד לסמים היא מביאה האדם, היא געגוע של האדם לגן עדן, לחוויית גן עדן, אבל היא מביאה אותו אל המקום של לפני האכילה מעץ הדעת, בלי לאכול מעץ החיים. וזה מקום מאוד גבוה לכאורה, אבל הוא מתארטל מהדעת, שהרי הוא משתכר או מסתמם או כל מיני דברים כאלה, ואגב זה קורה גם בהתמכרויות יותר נורמליות. גם בהתמכרויות לאוכל כשהן קיצוניות, האדם בעצם מאבד את החשיבה, הרבה דברים קורים, שפתיים, כאלה דברים. אז הוא מגיע, הוא מאבד את הדעת, כאילו חזרתי לעולם שהוא בלי האכילה מעץ הדעת, אבל אני מאורטל מאחריות, כי אני לא מסוגל עכשיו לעשות שום דבר אחרי, אז אני גם לא אוכל מעץ החיים. והמקום הזה שלא שם ולא שם הוא חוויה נורא גדולה, אבל הוא הרס מאוד גדול. במידה רבה, התאהבות נמצאת במקום דומה. כלומר, אני מתכוון התאהבות רומנטית בלי השלכות מעשיות, בלי לתת לזולת, אלא בשביל החווה, אני נותן לו שיר, אבל אני לא נותן לו... או רגע, שנייה, אני צריך להתאים פה, סליחה, לא שמתי לב, רק רגע. סליחה, הבנתי את האנגלית אגב. אוקיי, אז אנחנו חוזרים לדברי הרב קוק, וכל אהבות אלה הן אהבות מעשיות. אני לא אוהב את העולם בלב, אני עושה למען. אני לא אוהב את האדם בלב או את אשתי בלב. אני עושה למען, יש לזה השלכות פרקטיות. מפרש הרב קוק, לאהוב אותם, לעשות להם טובה, לגרום להם עילוי. ונעלה על כולן, כלומר, מאיפה הכל מתחיל, נובע מהשורש של הכל, אהבת השם. וגם פה מגדיר הרב קוק, שהיא אהבה שבפועל. כלומר, זה לא איזה חוויה נפשית כזאת, אלא זה מימוש. טוב, יש לזה המשך, אבל אני מניח עכשיו את הדבר הזה כרגע. נחזור לדיבורנו. אני אומר, אני חושב שכן, לאור ההדרגה המדוברת פה, יש כמה מעגלים. בסדר? אז הרב קוק התחיל ממעגל בכלל שיחס האדם לעולם, לחי, לצומח, למרחב הזה. כן, אנחנו רגילים בטעות, שאהבת הצומח זה שייך לשמאלנים חילונים. אהבת ה... נכון? זה כאילו תפיסה כזאת. כאילו מי זה הירוקים? הירוקים זה כמו שמאלנים. זה עם סין הידיעה כזה. כאילו זה כאלה שלא... מה זה הם כאלה יופיפים כאלה וזה. ואמרתי לכם פעם, שאם נגיד שיש עכשיו... הפגנה נגד ערס האלמוגים באילת, ואני אגיד לכם, תציירו לי את הטיפוס שנמצא בהפגנה. אז אתם יודעים איך הוא נראה. הוא דתי או לא, בטח לא דתי רציני. אבל זה כמובן דבר עקום מיסודו, שהרי ההיגיון אומר בדיוק הפוך. אם העולם שלנו הוא רק איזו תוצאה אקראית בלתי מתוכננת שיכולה הייתה לקרות ויכולה הייתה שלא לקרות, שאין לה יד מכוונת ואין לה משמעות, היא פשוט מפץ גדול שהתנפץ לו, בלי כוונה. אז יש אלמוגים, אין אלמוגים, התקיים עולם, לא התקיים עולם, מה אכפת לי? מה זה משנה? אבל אם העולם הזה, כמו שאנחנו אומרים בחופות, שהכל ברא לכבודו, הכל גילוי השם מתברך, הוא מופיע בכל, הכל מדבר אותו. לצומח הוא מופיע אלוקות ברמת חיים מסוימת, החי ברמת חיים יותר גבוה, ככה לפי הדרגת הבריאה. אפילו הדומם הוא מביע הבעת אלוקות, אלא שהוא שותק את זה. אם הוא שותק, סימן שיש לו מה להגיד. אז זה הכל, הכל זה הופעה אלוקית. אז זה עניין לדוסים, זה עניין לאוהבי השם, אוהבי השם, אוהבים את העולם, אוהבים את העולם, אתה צריך להיות אכפת לך, לכן
לא תשחית את עצה, הבעל תשחית, שיש בו חלוקות, דאורייתא, דרבנן, יש בזה כל מיני מדרגות, אבל הבעל תשחית הזה הוא אמירה של ריבונו של עולם, או המדרש המפורסם, שהקדוש ברוך הוא הוליך את האדם על כל עצי גן העדן, ואמר לו, ראה עולמי שבראתי, כל מי שבראתי, הכל לכבודך, הכל זה, תן דעתך שלא תשחית אותו, שלא תקלקל. זה דבר יסודי. שלב הבא, אכפתיות כלפי האנושות. אני חושב דיברנו על זה, אני לא בטוח אם דיברנו על זה, אבל כל הזמן מתחילת הקורונה, כל הזמן אני שאלתי את עצמי, אם הייתי שומע, הייתי נוסע ברכב, הייתי שומע ברדיו שהיה אסון בסין. ונגיד שבאסון, כמה סינים נהרגו בקורונה, אתם יודעים? יש לכם מושג? לא יודע, אז נגיד היו אומרים לי, כי הם אומרים בחדשות, שנהרגו 10,000 סינים. ככה הייתי באמצע הנסיעה, בדרך לקניות. בסדר? נהרגו 10,000 סינים. מה, איך הייתי מגיב? אני הייתי מגיב, הייתי אומר, וואי, וואי, נורא, וואי, השם ישמור, נורא. זהו. זה היה נגמר שם. הייתי מדפדף לידיעה הבאה, והייתי מתקשר שלי, הייתי אומר, מה, כמה עגבניות אמרת שצריך? מה, תזכירי לי מה צריך? וזהו, הייתי צוחק איתה, והייתי זה, כאילו, זה היה נגמר ברגע. עכשיו, מה עשתה הקורונה? בין השאר, היא עשתה הרבה דברים, אבל בין השאר, מה היא עשתה? היא פתאום הסבירה לנו בצורה הכי חזקה, שמה שקורה לסיני, זה עובר לאיטלקי, זה עובר לאיראני, זה עובר לזה, זה עובר אליך. בסוף זה ערבות הדדית. בסוף אנחנו סדנה דאר אחד, הוא אומר את הגמרא, כאילו החיבור על הקרקע אחד, כולנו יושבים על אותו גלובוס, כולנו ערבים, לא באותה רמת עמקות פנים ישראלית, אבל כולנו ערבים זה לזה, מושפעים זה מזה, ובאמת אני חושב זה חידד מאוד את האחריות הזאת, העולמית, את הקשר העולמי. מעגל יותר פנימי. ראיתי, כן. ראיתי עכשיו אתמול, בערוץ 7, כתבה קצרה שבעלה של חוטובלי, שהיא היום שגרת ישראל בבריטניה, אז כמו שמה שנפגשו עם המלכה, המלכה היא בת 95, וכתוב שהיא כבר 70 שנה מולכת באנגליה, עיין המלוכה, אבל לא משנה, בכל אופן, אז הוא שאל אותה, במפגש, זה מחוץ לפרוטוקול, הוא העיז לשאול את השאלה, ממרום חייה הארוכים והתפקיד שלה, מה הטיפ לחיים, מה היצב לחיים שהוא נותן, שהיא נותנת. והתשובה שלה הייתה, היא קצת חשבה כמה זמן, ואז היא אמרה, היצע שלה לחיים, להשקיע בקשרים אנושיים. זה מה שהיא ענתה לו. יפה. זה ממש הנושא שלנו. ראתה שזה הדבר הכי מרכזי שלה. מעניין. זה גם מעניין כי... היא מלכה, ובמחשבה שלי למלכה אין באמת חברות. נכון? אתם מסכימים? כי לא נראה לי שלמלכה יש חברות. כי אתה לא יכול להיות חבר, אתה בראש ההיררכיה כל הזמן. חבר זה כזה, מעניין, יכול להיות שהיא מדברת מהחסד. הייתי אומר שהיא אומרת נאה את הראש, נאה קיים, אבל לא בטוח. אני לא אצלח להגיד. לשקר, אם את מלכה, אבל לא הייתי אומר שזה, היא דוברת את זה. היא קימה את זה. אוקיי. הוא אומר ש... הוא אמר שזה לא לידור, איך שזה מתקיים. אבל אני אומר שאי אפשר כל כך לקיים את זה כשאתה מלכה. אי אפשר. אומרים תמיד שהאדם בפסגה הוא מאוד בודד. זה באמת ככה. אי אפשר. זו תופעת רבני קהילה, יש איזה ממש סדנאות שלמות. נכון, זה באמת בעייתי. לכן אני נלחם פה בכל מאודי שיקראו לי ליאור, ואנשים שקוראים לי ליאור הם באמת חברים שלי, ואנשים שקוראים לי, אני לא חבר שלהם. כי זה מסובך הדבר הזה. טוב. זה למדנו עם מורנו ורבינו הרב אלישע, גם כן היה... נאבק על זה. כן. כן, אבל הוא זה לא היה יכול לעזור, כי הוא היה מגדלור, כמה שהוא היה מנסה לדבר בגובה העיניים.
תמיד הרגשת שאתה בברכיים שלו במקרה הטוב. יש אנשים שזה לא יעזור להם. טוב. אז זה מעגל שני, הוא מעגל הכלל עולמי. מעגל שלישי הוא המעגל הפנים ישראלי. מעגל הפנים ישראלי, סיפרתי לכם על המפגש שהיה לי בקיבוץ חצרים, סיפרתי לכם? לא סיפרתי לכם? אני אספר לכם. תראה, יצא לי לעשות בחודש האחרון שני מפגשים כאילו כל כך שונים. אחד, סיפרתי לכם על החסיד מתולדות אהרון שהגיע פה לכפר סבא, נפגשתי. מפגש שני היה, אבל אגב, מפגש עם החסיד הזה, הקטע היפה היה שכששאלתי אותו בסוף הפגישה, למה באת? כאילו, איך הסכמת ככה ברגע לבוא? אז הוא אמר שהוא היה בניחום אבלים של החסיד תולדות אהרון שנהרג במירון, הגיע זוג מחיפה, זוג חילוני, והוא אמר לעצמו, זה קורה פה משהו, קורה פה משהו, זה היה מאוד מעניין. הייתי במפגש, הזמינו אותי לכבוד אירוע המאה של מועדון הקוראים של קיבוץ חצרים, לדבר על הספרים שלי. עכשיו זה היה מפתיע, כאילו ברוך השם יש מנעד רחב של קוראים, אבל שמתקשר אליי קיבוצניק מחצרים ואומר לי, תקשיב, כל הקיבוץ קרה, אז אני אומר לעצמי, מה קורה פה? זה מפתיע מאוד. טוב, קבענו עוד לפני הקורונה, הגיעה הקורונה, נדחה, אמרתי לעצמי, התבטל, אחרי הקורונה, איך שנגמרה הקורונה, כידוע היא נגמרה, אז איך שהיא נגמרה, הוא התקשר, אנחנו לא, אנחנו עוד מחכים, יש לנו אירוע המאה, אנחנו רוצים שתבוא. טוב, הגעתי לי לקיבוץ חצרים, מה שאני אומר עכשיו ישמע דמיוני לחלוטין, אבל הוא אמת, אמת מוחלטת, איזה לפני שהתחילה כאילו ההרצאה, אז ישבו בסוג של קפיטריה כזאת של הקיבוץ, אנשים סביב שולחנות, הגיעו המון אנשים, הייתי ממש מופתע, סתם גם בגלל שזה ספרים, כאילו כמה אנשים עוד קוראים היום, וככה סביב שולחנות, בשולחן לידי היה ויכוח ער, אמיתי, היה ויכוח ער בסוגיית הקומוניזם. עכשיו אמרתי לעצמי, זה לא יכול להיות, אני לא שומע אותו, זה לא יכול להיות. וכאילו הוציאו מישהו מה... אמרתי להם, ממש בתחילת הפגישה, אמרתי להם, תקשיבו, אני שפשפתי את עצמי, כאילו, מה קורה? טוב, הייתה פגישה מאוד נחמדה, באמת. הייתה סייעתא דשמיא, היה מעניין, היה נחמד, היה שיח טוב עם האנשים, היה מאוד מיוחד, וכיוון שאחד הספרים הוא קשורה בנפשו, שעוסק בכתבים, בסכסוך הפנים ישראלי, במרחב הזה, אז זה היה דיון מאוד מעניין סביב זה. בסוף הם אמרו לי את המשפט שכל דתי שמע לפחות פעם אחת בחייו. מה המשפט? המשפט, תקשיב, אנחנו חייבים להגיד לך, אם כל הדתיים היו כמוך, היה פה גן עדן. חבל שלא כל הדתיים כמוך. אז אני, הקדוש ברוך הוא שם לי את הדברים בפה, ואמרתי להם, חייב להגיד לכם, אם כל הקיבוצניקים היו כמוכם, היה פה גן עדן. אמרו לי, מה, כל הקיבוצניקים כמונו. אמרתי להם, איזה קטע? כל הדתיים כמוני, כל הדתיים. אמרתי להם, אל תתבלבלו, אני דוס, אני דוס טילים, אני מדיר נשים, סבבה? כאילו, אני לא יושב ביחד בבית כנסת זה. אני זה, אני דוס טילים, אני מדיר נשים. אני גרתי 18 שנה מחיי הבוגרים בהתנחלויות, והסיבה שעזבתי, בכיבוש, הסיבה שעזבתי זה לא בגלל שהכיבוש משחית, אלא כי רציתי לגור במקום של אנשים, לחבר אותם לרעיון של הכיבוש. כאילו, באתי להם הכי מעצבן, בכוונה, כן? אמרתי, אני בדיוק כמו שאתם לא עושה, אני הדתי הזה, ומלא כמוני, ואם כולם כמוני הגן עדן, כבר גן עדן. אמרתי, אבל אני אגיד לכם למה אתם אומרים את זה. אני אגיד לכם למה אתם אומרים את זה. אמרתי, תראו, יכול להיות שראיתם אותי, או לפחות אנשים שעמדו לידי לפני ממש זמן קצר בטלוויזיה. לא זיהיתם אותי, אבל אני אגיד לכם מה ראיתם ומה היה.
ואז תבינו למה אתם אומרים, הלוואי שכל הדתיים יהיו כמוך. אני לפני, זה היה ממש שבוע וקצת אחרי, אמרתי להם, לפני שבוע ומשהו, הייתי בלוד, בהפגנה, בעד היהודים אגב, בהפגנה בלוד. ובהפגנה הזאת, ספר לכם על ההפגנה, הגעתי בשבע עם הבת שלי, עם אחותי וזה, פגשנו גם חברים, והגענו להפגנה, היו מלא דגלים כאלה שחיכו למפגינים, לקחנו דגל, עמדנו בצומת, עמדו שם מאות אנשים, ועמדנו, מישהו התחיל לשיר, שרנו, עם הנצח, לא מפחד, מדרך ארוכה, שיר יפה כזה, תמים, חמוד, אחר כך מישהו כנראה בהשראת הקרבה לנמל התעופה בן גוריון, התחיל לשיר שירי סוכנות, אז שרו, הבאנו שלום עליכם, כזה, אתה, כאילו הפגנה של האנשים הכי תמימים, הכי נאיבים שיש בעולם. עומדים ככה, חמודים כאלה, באו שוטרים, תזוזו קצת מהצומת, תזוזים, טק, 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 ילדים טובים. 20:00, חדשות, נפתחת המצלמה של הטלוויזיה. על מי נפתחת? על שני חבר'ה עם חולצה שתעיד מה שיקרה עוד רגע. ואיך שפתחו להם את המצלמה, הם כל הזמן שרו עם כולם, הבאנו שלום. אבל איך שפתחו את המצלמה, הם התחילו לשיר, מוות לערבים, מוות לערבים. ואתם ראיתם בטלוויזיה את ההפגנה שאני השתתפתי בה, ואתם אמרתם לעצמכם, בבקשה, אין הדתיים האלה. זה הדתיים האלה. פשיסטים, מוות לערבים, זה הסיפור שלהם. מכירים אותם. פתאום שפגשתם אותי, האיש מההפגנה, האיש של המוות לערבים. פגשתם אותי ואתם שומעים משהו אחר לגמרי. אמרתם, אבל אל תתבלבלו. בטלוויזיה שלי, בטלוויזיה של המתנחלים, גם אתכם לא רואים כמו שאתם, אל תתבלבלו. גם אתכם אנחנו צובעים בצבעים שנוח לנו לצבוע, ואנחנו אומרים שאתם גנבתם את כל האדמות של המדינה, ואנחנו אומרים שאתם חברתם לאויב, ואנחנו אומרים שאתם כבר לא משרתים בקרבי, ואתם זנחתם את כל הערבות, ואנחנו אומרים הרבה דברים. וזה פייר מה שאנחנו אומרים, זה נכון מה שאנחנו אומרים. לא, אבל אף אחד לא עוצר לשאול, כי אף אחד לא נפגש. והנה נפגשנו. אבל הכי נוח במפגש, זה לומר, וואה, לא יאומן, הקדוש ברוך הוא זימן לי להיפגש עם החריג בחברה. ואז זה לא משליך על החברה. זה הכי נוח. ואני גם יכול להגיד, שמעו, תקשיבו, כל הקיבוצניקים זה קטסטרופה, אבל אני נפלתי על קיבוצניקים נדירים. אבל זה לא אומר כלום על כולם. אז לא, זה אמר, כל החברים שלי הם כמוני. לכולם כמוני. תמיד יש כמה משוגעים, אבל גם אצלכם יש כמה משוגעים, בואו, כן? זהו, ובאמת אני חושב שאחד הדברים החשובים מאוד מאוד שצריכים לקרות, זה הניסיון לעבור את המסכים, והניסיון באמת להיפגש, ולהתראות, אני אומר עוד מילה על זה, סליחה שזה פחות למדני היום, אבל אולי זה חשוב לא פחות. בימים של טרום הגירוש מגוש קטיף, טרום מה שנקרא ההתנתקות, אתם זוכרים, כשאריק שרון עוד חשב שהוא דמוקרט, אז הוא אמר, נעשה משאל מתפקדי הליכוד, וזה, כן, ככה יהיה. כי היה ברור לו. בקיצור, אנחנו גרנו ביישוב פסגות, מכל היישובים יצאו ערב-ערב אוטובוסים, זה היה ממש מסירות נפש, כולם לקחו בייביסיטרים, כאילו ילדים גדולים שמרו הקטנים, שכנים שמרו על, כל היישובים יצאו בהמונים, זוגות-זוגות, לעבור בית-בית של מתפקדי ליכוד, להיפגש, יכול להיות שגם רעננה עשו את זה, אני לא יודע, להיפגש עם מתפקדי ליכוד, כדי לשכנע אותם להצביע בעד היישובים, להראות להם, זה התחיל בזה שהראינו להם בכלל איך זה נראה. כאילו, הם לא היו שם, זה רק מילים, אין לזה משמעות. הראינו להם בתים, בתי ספר, בתי כנסת, ילדים, מה עושים שם, את החקלאות שם, תראו לראות. לפחות זה מה שהיינו אמורים לעשות. מה שקרה בפועל, לפחות מה שאני חוויתי, או מה שהיישוב פסגות חווה, אנחנו היינו מופקדים על העיר בת ים. טוב, הגענו לבת ים, ערב ערב הגענו לבת ים. מה שקרה, זה היה מדהים, שבאנו, קודם כל כמובן תמיד החשדות האלה, ועד שמכניסים אותך הביתה, וכן תרמתי ולא תרמתי, ולוקח זמן בכלל ליצור מפגש,
אבל עם האנשים שנוצר, מהר מאוד מה שקרה, זה שאנשים סיפרו לך על המצוקות שלהם, על הקשיים שלהם, אתה מדבר איתם על גוש קטיף, ואין להם את המאה שקל לסגור את החודש, חסר להם את האלף שקל, את ה... הוא מספר לך על זה, וזה יש לו בעיה בזה, והוא קשה לו פה, והוא קשה לו שם, וכל אחד עם המטען, והיישוב פסגות הקים באותם ימי פנים אל פנים, חמל, עזרה הדדית, בבת ים. זה היה פשוט הזוי. כאילו עזרה של פסגות לבת ים, ועזרה בבת ים, מבת ים לבת ים, כאילו פתאום אתה מבין, מה הבנו, מה הייתה ההבנה של רבים, לא רק שלי בסיטואציה הזאת, של כאילו, אתה בא ותובע ערבות הדדית, אתה בא ותובע ואומר להם, תקשיבו, תצביעו, אל תתעלמו מהמצב שלנו, ואתה לא מכיר את המצב שלהם, ואתה לא יכול לתבוע ערבות הדדית חד סטרית, זה לא עובד ככה, וזה היה קסום בעיניי, היה איזה ערך עצום. טוב, בואו נתגלגל קדימה, זה במרחב... המרחב? כן. אתה כבר מדבר אקטואליה, אם יורשה. אם לא, אז הרב לא חייב להתייחס בכלל, אבל אם אפשר להתייחס בשתי דקות לנושא של ליברמן מול החרדים. איזו תובנה יש לנו בקטע של הרבות הדדית, בקטע של מה שהרב מדבר הרגע, איפה זה פוגש אותנו בנקודה הזו, כמה זה... רגע, אני אראה עכשיו קצת בורות, אני ממש מבקש סליחה, אני פשוט לא הייתי מחובר לשום חדשות בזה, קרה משהו, או שזו אמירה עקרונית, ליברמן והחרדים, קרה משהו? לא, קרה משהו, כן, אתמול. מה קרה? אני לא מעודכן, סליחה, מחילה, מה קרה? וואי, אז באמת, באמת בגובי גבוהים הרב נמצא. מה בגובי גבוהים? ראיתי ביורו, סתם. אז כל אחד להתקן את השני, מה משהו. אז רגע, הרב יעדכן אותי, מה... לא, מה שקרה זה במילה אחת, בעצם קיצצו, הוא קבע עכשיו קיצוץ דרסטי מאוד בהשתתפות של המדינה במעונות, בילדים הקטנים של סבסוד של המדינה. זה תפור. אם לא בני הזוג עובדים. הוא תפר את זה לחרדים, בקיצור. הוא תפר את זה שהחרדים לא יקבלו, וכל השאר כן. זה לגמרי לפי... אם שני בני הזוג לא עובדים, זה נדמה לי שאולי יש עוד משהו. כן, אבל זה יותר מסובך מזה, יש כל מיני תנאים. יכול. זה יצר מצב שזה כמעט כמו לומר, חוץ מהחרדים, כל השאר כן. וואו. טוב, קודם כל, בשביל לחשוב על משהו צריך לחשוב, ורק רגע אני שומע את זה. מה אני חושב באינסטינקט? אז באמת זה לא מתאים, אז אולי שבוע הבא. לא, אני מוכן להגיד באינסטינקט, אבל זה רק אינסטינקט. באינסטינקט... בסדר גמור, כן. באינסטינקט אני חושב כך, שבואו ננקה את האופציה שהוא שונא אותם, כי אני לא בוחן כליות ולב, אף שכל מיני דיבורים נשמעים לא טוב, אבל ננקה את האופציה, בסדר? הרבה פעמים יש ניסיון לעשות תהליכים בעלי משמעות. אני אגיד שני דברים שונים, אני אגיד. כשצד אחד, יש רק איזה רעש איפשהו, כשצד אחד במפה, כלשהי, מנסה לחנך בצורה של כוחנות, צד שני, בדרך כלל מה שהוא יקבל זה התבצרות ובמיוחד כשאתה עומד מול אנשים עם אמונה, אתה תקבל מסירות נפש. כאילו אם היית יכול ליצור בצורה מושכלת וחכמה תהליך שיש לו גם חשיבות, לדעתי לא בצורה טוטלית, אבל יש לו חשיבות. יש חשיבות שאנשים שלא באמת לומדים כל היום, וגם לחלק שכן לומדים כל היום, יש חשיבות שיעבדו, שיקחו אחריות, יש חשיבות לדעתי. וכנראה גם לדעת ליברמן, אף שלדעתי, דעת ליברמן שכנראה מרחק נורא גדול, אבל יש חשיבות. אבל כשאתה מנסה לחנך מישהו אחר, לאידיאל שלך, בצורה כוחנית, בצורה כפייתית, בצורה של להכאיב לו, אתה תצליח מעט מאוד, ואתה תייצר התבצרות בדיוק בצד השני. בדיוק בצד השני. ואז זה... וכמו שקרה לגבי הגיוס, אותו דבר, כשלפיד ניסה בכוח זה...
נכון, וזה היה תהליך מדהים. אני נפגשתי עם הרב בלוך, הוא היה אחד מהמובילים של הסיפור של הגיוס החרדי, וזה היה מדהים, הוא סיפר על תהליך מטורף שקורה, וזהו, עכשיו הוא מקבל נסיגה, כי אתה לא יכול לשפוט אנשים, מי כמו ליברמן שבא מברית המועצות, שיודע, אתה לא יכול, ושם עשו את זה בצורה הכי טוטלית והכי חזקה, זה לא עובד, אתה לא יכול לחבות אמונה, אתה לא יכול לחבות אידאה, אתה לא יכול לחבות את הדבר הזה בתוכניות, אתה תייצר את האפס. ואתה מאבד אנשים שכן היו יכולים לבוא לתוך הסיטואציה הזו. בסדר, אתה מאבד את זה. אחד הדברים המוזרים עוד יותר בעיניי, זה, שוב אני אומר את זה בשלוף, אני עוד לא חשבתי על זה, זה בלי לחשוב כרגע, שלכאורה סוגיה של הגנה על ילדים, שההורים שלהם נוהגים בחוסר אחריות לשיטת ליברמן. סוגיה של הגנה על ילדים היא סוגיה שהיא פר אקסלנס, סוגיה סוציאליסטית, סוגיה של מדיניות רווחה, סוגיה של דבר כזה. איך זה מתיישב? הרי זה כאילו ממשלה עם כוחות עצומים של שמאל. כאילו זה מתאים לתפיסה תאצ'ריסטית, ביביסטית, זה כאילו זה מתאים לתפיסה מאוד קפיטליסטית. לבוא ולומר, בבקשה, שוק חופשי, תבלו, מי שילך לעבוד יהיה אוכל לילדים, מי שלא ילך לעבוד אין אוכל לילדים. זו תפיסה מאוד כזאת. איך יש גב לדבר כזה? הרי שר אוצר לא יכול לנהל דברים לבד, יש לו ממשלה. איך יכול להיות גב כשיש כל כך הרבה מפלגות שמאל שבאידאה הבסיסית לא יכולים לתמוך בדבר כזה? אלא אם כן, היחס אל העולם החרדי מעביר אותם על דעתם הסוציאליסטית, שזה ממש שאלה גדולה. ממש... הרב, יש שם רחמים, לאיחוד משפחות של הערבים, של ה... בסדר, אז הציניות ברורה... הרחמים יש, רק הם מופנים ל... אז לכן אני אומר, זה מעלה שאלה על האידיאל. אני שואל את זה גם כשזה מופנה כלפי הצד שלי במתרס. כן? כמו ששאלתי את עצמי, איך כל מצביעי... אהלן, מה נשמע? עוד כמה דקות אני אסיים את השיעור. בסדר? תודה. כמו שאלתי את עצמי, איך כל מצביעי ימינה יכולים להרגיש נבגדים ומרומים ולהגיד שאי אפשר להיות ראש ממשלה כשאתה מתנהל לא ביושר, שכשראש הממשלה הקודם עשה דברים, לא, אני לא מדבר על החקירות, אני מקווה שהכל ישר והכל נקי, אבל אני מדבר על להבטיח למישהו להחליף אותו אחרי שנתיים, ואני מדבר על עוד כל מיני דברים, כן, כשראש הממשלה הקודם הצליח לפרק את כחול לבן ולפרק את מפלגת העבודה ולגרום להם לא לעמוד בהבטחות שלהם לציבור שלהם, אז כולם עמדו כפיים, עמדו מחו כפיים ואמרו, איזה גאון, איזה גאון. אף אחד לא אמר, רגע, זה לא ישר. אולי זה גאוני, אבל זה לא ישר. כי זה כאילו שירת את האינטרס. ואז זה היה גאונות. אבל כשזה נגד האינטרס שלך, זה לא ישר. אז אי אפשר להחזיק. אז אני אומר אותו דבר גם כשזה נוגע אליי, אני לא אומר את זה רק החוצה. אבל אני אומר, זאת שאלה שתמיד אדם צריך לשאול את עצמו. מה קורה כשהאידאה שלך גורמת לך לתמוך במישהו באידאה האחרת? אם אתה בעד ישרות, אתה צריך, היית צריך להיות בעד זה שבני גנץ יהיה ראש ממשלה אחרי שנתיים של ביבי נתניהו. אם אתה בעד ישרות, אם אתה לא בעד ישרות, אל תתבחין עכשיו כשלקחו לך שיש ראש ממשלה עם 6 מנדטים ועושה רעש לחבר מהקהילה פה. אתה לא יכול לב, אי אפשר להחזיק מכל הכיוונים טענות. אז אני אומר פה, אם אתה סוציאליסט ואם עמדתך הבסיסית היא מדינת רווחה, מדיניות רווחה, שמדיניות רווחה פירושה, שאני דואג לילדים חסרי הכנסה בגלל שאני ערב להם על אף שאני לא מסכים להתנהלות חסרת האחריות של ההורים שלהם, אז זה לא יכול להיות שפתאום זה לא, זה לא יכול להיות. אבל טוב, שמעתי את זה רק הרגע, זה סתם בוסר, מה הרב חושב או מה אחרים פה חושבים, אני באמת לא יודע, מה הרב... אני רק אעלה שאלה, אבל זה באמת למחשבה אולי לפעם הבאה, שבוע הבא. מה כן התהליך הנכון? זאת אומרת, אם אנחנו מרגישים בתוך הבטן, וכפי שאני חושב שרובנו מרגישים, ומה שהרב רמז אליו בהתחלה, שבאמת יש תהליך עומק שצריך להתבצע, שוב, לא רק כלפם, כלפי כל מיני ציבורים. אז, אבל אצל החרדים זה מאוד בולט, שהם, לא יודע, אני חושב, באופן כללי וכוללני, זה קצת כוללני מדי, אבל
הם לא פתוחים לתהליכי עומק בצורה של שיח, של כאילו יש הרגשה שכאילו אנחנו יודעים יותר טוב, ואנחנו מבינים, אנחנו גדולי הדור איתנו, ואנחנו מבינים את המציאות יותר טוב מכולם, ואף אחד לא ילמד אותנו. איך בכל זאת חודרים את השריון הזה, ברצון אמיתי וכנה, גם ללמוד מהם. יש המון המון מה ללמוד מהם, אבל זה נראה כאילו הם בתוך קונחייה, בתוך בועה שלא לא מוכנה לא לפרוץ החוצה ולא לתת כניסה פנימה. אז איך כן עושים תהליך עומק? זה בעיקר מה ש... טוב, יש לי מחשבות, אבל נדבר על זה שבוע הבא בשמחה. בשמחה רבה. בסדר, אז שבוע הבא נתחיל משם ונחזור למעגלינו. בסדר, תודה רבה. תודה רבה. שבת שלום. שבת שלום.